אתמול הודעתי על החלטתי לסגור את שגרירות ישראל באירלנד. אין לנו בעיה לקבל ביקורת. אנחנו אפילו רגילים. ויש הבדל בין ביקורת לבין עוינות ורדיפה חד צדדית. יש הבדל בין ביקורת לבין אנטישמיות שמבוססת על דה-לגיטימציה ודה-הומניזציה של ישראל וסטנדרטים כפולים כלפיה מאשר כלפי כל מדינה אחרת בעולם. כך הרשתה לעצמה אירלנד להתנהג כלפי ישראל. ישראל הותקפה בכל אחת מהחזיתות, אבל בהודעות שלהם אנחנו תמיד התוקפן. הם תמכו בתיק הפוליטי שמתנהל ב-ICC נגד ישראל במנהיגיה. הם פעלו בניסיון לשנות את ההגדרה המשפטית של רצח עם, כדי לנסות להאשים את ישראל ברצח עם בבית הדין הבינלאומי. הם פעלו באופן שיטתי כדי לפגוע ביחסים שלנו עם האיחוד האירופי ולהניע אותו, ללקוט עמדות במהלכים אנטי-ישראלים.